לכולם, כאן עומר, והיום אני עם אורי בטרריה. היי. היי. וזה הסרטון הראשון של הערוץ. אוקיי, קודם כל עומר, בואו נתחיל. חשוב מאוד למה זה לא כמו מיינקראפט. פה בהתחלה אם אין לך כלים הלך לך סורווייבל. אם אין לך מה? אם אין לך כלים. כבר נכנסת לתיבה? כן. טוב, אז אני הולך לתיבה השנייה. יש פה את זה. הרבבג. אוקיי, שיקויים, נחמד. קיבלתי גם את הבלואו פייפ. לא. אני יודע לשחק על טרריה, אתה יודע, אני לא מטומטם. אוקיי, אז תיקח את התיבה גם. לקחתי כבר אותה. לא את מה שבתוך התיבה, את התיבה עצמה. שיהיה לנו, מה אכפת לך? כן, אני חוצב עצים בינתיים. גם אני. חצוב עצים. באמת, אורי, אני לקחתי את כל העצים. כמה עצים יש לך כבר? 24. היי! 34. טוב, אני חוצב לי כאן את העץ הקטן הזה. חצוב. אלוהים, כל מספרים פה שאני שומע של מספר עצים הם פשוט ענק. זה מספרים של שחקני כדורסל. למה? אני מתחרפן פה. קודם כל היה לך 34 זה מג'יק ג'ונסון, לי היה 24 זה קובי, ואחרי זה קיבלתי עוד 11 זה 35 שזה דורנט. עומר, מה אני אעשה עוד עם עצמי? לא יודע, אני קצת תקוע כאן, אתה יודע. אולי מג'יקה באמת יהיו 32. מזל טוב, לא. אכפת לי מדי, אתה יודע. אכפת לי. אולי התבלבלתי. Two enemies are nearby. טוב, אני אחשוב את העץ הגדול. היי! כמה עצים יש לך? 82. 65. טוב, אני חוצב. יש לי... לדעתך זה מספיק או לחצוב עוד? 92. אוקיי, בוא אני אחצוב פה קופר. אתה יודע מה שזה... כן, זה קופר. אני איך בינתיים לחצוב אבנים. בוא נחפש פה אבל בסוף. יש פה גם קליי שלא צריך את זה כרגע. לקחתי את הטורץ' שלי חזרה. ועכשיו, הנה יש פה עוד קופר. אני לשנייה קצת התרחקתי, אם אתה רואה שאני קצת מתרחק. בסדר, מותר לך להתרחק, אתה יודע. אני חוצב לי כאן קופר קצת. כי קופר, אתה יודע, זה קצת, זה די טוב, זה נחמד כזה. טוב, אז אורי, מה עושים פה עכשיו? מה נמשיך? אני בינתיים חוצב בסטונס. אתה מזה שמבין בינינו בטרריה יותר, אז אתה יודע. אני גם לא הכי מבין. אשטג חוצב לי סטונס בכיף. השטג, אל תגיד השטג יותר. תמות סליים, בלו סליים, תודה באמת. שיט, נפלתי. יש פה עוד... כן, נראה לי מספיק סטונס, למה גם לא היה פה יותר מדי. אני די מנסה לעלות לכאן, אתה יודע. עליתי לי. וואו, אנחנו אורזים מהר. טוב, מה שאני בעצם מנסה לעשות זה לעלות. הנה, עליתי למעלה. אוקיי, עכשיו לעלות עוד יותר למעלה. אורי, מה אתה מנסה לעשות? גם לעלות. טוב, אז תעזור לי לעלות. ואז נעלה לנו ביחד. למה? תסתכל ככה, תסתכל יכולים, הנה. כבר אנחנו למעלה.
מה עכשיו? טוב, יאללה. בונים בית? אוקיי. רגע, אבל בוא רגע. יש פה עצים גבוהים. אני מכין וורקבנץ'. הכנתי וורקבנץ'. תחשוף פה את העצים, יש פה מלא עצים גבוהים. כן, למה קפצת על זה? כי ניסיתי לדחל לך את הדברים. אז נראה לי שהסרטון הבא בערוץ שלי גם יהיה על רוקט ליג או מיינקראפט, שאני לא בטוח. אחד מהשניים. למה? למה לא... זה אולי עוד משחק? לא. כי פשוט אין משחקים אהובים עליי רוקט ליג ומיינקראפט. כרגע לפחות. אז... כן. כן, no enemies nearby. זה טוב. כמה ווד יש לך? 304. 206. איך יש לך כל כך הרבה? כי אני מלך. אולי את ההפך מזה, אבל בסדר. טוב, אז מה עושים עכשיו? אתה מבין בטרם בינינו? שוב אני אומר את זה. מה עושים בכל הסורווייבלים דבר ראשון? בית. יפה. אז תסתכל, בוא נמצא מקום לבית קודם כל. יש לי רעיון. השטח הזה, זה השטח הזה. אוקיי, תסתכל. שנייה חוזר. טוב, חזרתי. כן. הוא כבר בא לי להשיג כנפיים. למה? כי זה מעצבן לטפס פה. אוקיי. תסתכל בניתי איזה מקום עשיתי לנו כאן, בניתי פה. הכל נחמד בניתי לנו כאן. עכשיו צריך לכתוב כאן, ואז לכתוב את העץ הזה. תסתכל איך הוא מת לאט לאט הסלעים. אוקיי, הכנת כבר את השולחן או שאני אכין? כן, הכנתי. שים. שמתי. אוקיי. אני בונה את המסגרת. רצינו... מצטער שבטעות אהבתי אותו אליך. בסדר. אוקיי, בוא בינתיים נכין דלת. הנה דלת. אני אכין 2 דלתות. שיט. ואני בינתיים אבנה את הבית שלנו. טוב, אז נראה לי כשנסיים לבנות את הבית, אז אורי חושבים את זה עם פיקאקס. אני יודע, צריך עם פיקאקס. אני יודע. תסתכל, אבל אני צריך להסתכל. צריך לשים כאילו כאן בלוק. צריך שהבלוק הזה יהיה. אוקיי, פנה בינתיים מקום פה לדלת. מה אני עושה? אני אשים דלת. אוקיי, עכשיו בוא נבנה את המבנה בפנים. אני צריך את הוול, ווד וול, אוקיי. נראה לי שזה זה. מאוד מקווה. נראה לי נעשה סטון ספל אולי. לא, אני אעשה את זה מווד, אני אעשה ווד וולס. לדעתי יותר אבל יפה עם סטון. אולי נשים גם חלק סטון. יש לך מספיק סטונס אבל? אין לנו הרבה. אני שם קצת, יש לי 12 כאלה. נשים? מה? סטון? כן. באמצע, הנה פה, לא? בסדר, נו, זה לדעתי לא יהיה יפה כל כך, אבל בסדר. בסדר, אז אני רואה את זה. אבל איך מורידים אותם? צריך המר. אני אכין לי ארמר. בינתיים להמשיך לשים פה את הווד. כן, למה לא? אולי פשוט נשים על זה את הווד. בוא נבדוק אם אפשר. לא, הנה, אי אפשר. הכנתי לעצמי המר. צריכים טורצ'ים דחוף. אוקיי, טורץ', בוא נשים פה טורץ'.
אוקיי, קופ, לייזי וודן המר. נסיים עם זה. והנה, יש שם חור. אופס. אורי, תעזור לי. כי רק באתי להכין קשת. אין לך רצים, אז למה אתה צריך קשת? שרנתי גם קשת. קח את הכוכב אם אתה רוצה. אוקיי, אז בוא כנס הביתה. בוא נכין, תסגור את זה. אני אכין פה איזה משהו קטן לסיום. שכולם יצליחו לראות מה זה. זה קמפפייר. יופי. הכנתי לנו קמפפייר. הנה. לעשות ריג'ן. ויש מיטות. לא, אני לא יכול להכין לפחות. שים פה גם תיבות. נכון, רגע, יש את התיבות שלנו. וואי, אני כמוהו. אחד תהיה שלי, אחד שלך, או שניהם שלנו? שתיים של שנינו. אוקיי. רגע, פתחתי. אאוץ'. טוב, נהרוג את כל הזמנים האלה, ואז נגיד ביי. מה? בוא'נה, אין לך HP. אין לי HP. אין לך HP. יש לי פה קופר אור. טוב, אז זה להיום. נראה לי שזהו להיום. אז מקווה שנהנתם. אנחנו- ביי. זה חשוב.